שהלכו למצרים להביא אוכל, להביא מזון, הם עברו, נכנסו, אומר המדרש, אבא הביא את זה בשיעור, בשם מדרש רבי תנחומה, שהם נכנסו בעשר שערים, ברפאל, הוא חבר ברפאל, נכנסו בעשר שערים. המדרש אומר שיוסף הצדיק אמר להם, למה נכנסתם בעשר שערים? עשרה שערים, למה? אמר, מרגלים אתם. אבל אנחנו לא מרגלים. אז למה נכנסתם בעשרה שערים? אמרו לו, אני יכול להגיד לך משהו אחד. יש לנו אח יקר, אח אהוב. אנחנו מחפשים אותו כבר 22 שנים. לא יודעים איפה, לא מוצאים אותו. אמרנו, הוא נמכר למצרים. אמרנו, כל אחד ייכנס בשער אחר. זה, אולי ימצא אותו, אולי ימצא אותו. זה ייכנס מפה, זה ייכנס מפה, זה ייכנס מפה. אולי ימצא אותו. ועוד סיבה שיעקב אבינו אמר להם, הם היו בלי עין הרע שבטים מאוד קדושים, מאוד יפים, מאוד גיבורים. זה לא כמו האנשים הרגילים, כבר המצרים מאוד מסריחים היו, אז הם אנשים קדושים, השבטים. אמר להם, עשרה כאלה נכנסים בשער אחד, חס ושלום מרוב ההשתאות, זה יכול ליצור עין הרע. שלא יהיה להם עין הרע משהו, נכנסו בעשרה שערים. אמר להם יוסף, מרגלים אתם. מרגלים, כי אתם באתם לרגל את הארץ. והמדרש אומר, אבא הביא את זה בשיעור בשם סבא רבי חנניה, מרגלים ראשי תיבות, מבני רחל גנבתם, וישמעאלים יוסף מכרתם. אתם מכרתם את יוסף לישמעאלים, גנבתם אותו מבני רחל, רבי חנניה כי ברוך הבא צדיק. מכרתם אותו לישמעאלים. וזה רבותי הצדיקים האהובים. דבר לא מובן. השבטים הקדושים, רבותי החביבים, האהובים, יושבים עם יוסף. ויוסף הצדיק, יהודה דיבר איתו מכל הלב. ויוסף הרגיש, כתוב בחז"ל הקדושים בספר מאה שילוח, רבו של רבי צדוק הכהן, רבי מרדכי יוסף מזביצה, שיוסף הרגיש שיהודה מדבר ביראת שמיים, מכל הלב. ואז הוא הבין שתכף מצרים נחרבת. למה? המדרש רבי תנחומה אומר, אבא הביא את זה בשיעור, ראה יהודה שיוסף לא משחרר את בנימין, אמר לנפתלי אחיו, מדבר איתו בעברית, והם לא יודעים שיוסף מבין אותם, כמו שהפסוק אומר, והם לא ידעו כי שומע יוסף, כי המליץ בין אותם. אומר להם, אומר לו יהודה, לנפתלי, נפתלי אתה זריז, נפתלי איילה של רוחה, היה זריז, הוא אומר, אתה תרוץ את כל מצרים, ספור כמה שווקים יש שם, כמה אזורים מרכזיים. רץ, חזר, אמר לו, יש במצרים 12 אזורים. אמר לו, יום לשמור, אתם, אני אחריב שלושה שווקים במצרים. אתם, כל אחד ואחד, אזור אחד, תחריבו אותו. אמרו לו, יהודה, מצרים זה לא שכם. שכם, אבי אבי, הייתי בה פחות, הוא עושה קצת ככה. אפילו הרמקו לא עומד בריבוי האורות של הציבור הקדוש. אמרנו, מצרים זה לא שכם. שכם החרבת אותה, אף אחד לא אמר כלום. אבל מצרים זה לא אותו דבר. תחריב את מצרים, החרבת את כל העולם. מצרים זה היה אז מעצמה גדולה. היום מצרים לא שווים גרוש, לא שווים שקל אחד. אבל למה? מאז שהשתעבדו בעם ישראל, אז הפסוק אומר, ונתתי את ארץ מצרים, ממלכה שפלה. שפלה. מן הממלכות תהיינה שפלה. זה יהיה הממלכה הכי שפלה בעולם, מצרים. למה? בגלל שהשתעבדו בעם ישראל ככה באכזריות. אבל ככה בכלליות לפני כן, כי הם היו חשובים. מה כתוב בחורבן סדום? כגן אדוני, כארץ מצרים. זה כאילו, עכשיו כאילו אתה רוצה, כאילו הגן עדן של העולם הזה, כאילו אומר רבא, זה היה אז מצרים. באו ליעקב אבינו, אחרי שיודעים שיוסף חי, ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. באו אצלו רבותי הצדיקים, אמרו לו ליוסף, אמרו לו שיוסף חי. רבותי, איך אמרו לו את זה? אומר המדרש, ואיך אמרו להם? איך יוסף אמר להם שהוא יוסף? אמר שהם רוצים להחריב את מצרים. אמר לו יהודה, אמר לי יוסף, תקשיב טוב טוב, אם אני עכשיו יוצא, אני מחריב את כל, אני צובע, במיכאל, ברוך המיכאל,
אם אני עכשיו יוצא, אני צובע את כל מצרים בדם. ככה אמר, אני צובע את מצרים בדם. אמר לו, אמר לו, צבעים הייתם מימיכם, שנאמר, וישחטו שעיר עזים, ויטבלו את הכותונת בדם. כתוב במדרש, רבי תנחומא, שיהודה היה לו פה שתי שערות שוכבות, לא רואים אותן. אבל כשהוא היה כועס, זה לא היה קורה הרבה, אבל כשזה היה קורה, היו נעמדות שתי השערות האלה פה, ומהעוצמה שלהם ומהחדות היו קורעות את הבגדים שלו, ויוצאות מהבגדים, והשערות האלה, כשהוא היה כועס ככה, כי זה מראה שהמצב ממש מסוכן. ויהודה מכיר את הסימן, זה מורה שזה מה שקרה. יוסף, יוסף הבין שזה מה שקרה, הבין שהמצב לא פשוט. ואז רבותיי הצדיקים, יוסף, אמר להם, אני אגלה להם שאני יוסף. אבל אם אני אגיד להם אני יוסף, יכול לקרוא להם משהו. אמר, אני אגיד להם את זה לאט לאט. שמעתי מאבא עטר את ראשנו, גם בשורה טובה צריכים לומר, אם היא טובה מאוד, מאוד מאוד, ומחכים לזה המון המון זמן, צריכים לומר את זה לאט לאט. למה? כדי שיהיה לזה הכלה נפשית. כתוב לצדיק רבי חנינא בן חכינאי, שפעם, שהוא אחרי החתונה, אשתו שלחה אותו ללמוד תורה. הלך ללמוד תורה 12 שנים. חזר אחרי 12 שנים, הגיע בהפתעה, אשתו הייתה בוררת חיטים ככה בכניסה לבית, יושבת על המדרגות של הכניסה לבית, זה כזה אור, בוררת חיטים, פתאום ראתה אותו. אומרת, הגמרא נפטרה, מהבעלה היא שמחה, אבל היא לא הקלה את זה, נפטרה. אז ביקש מהשם רחמים, אמר ריבונו של העולם, זקנה אישה הזו כמה חיכתה, כמה דאגה לי, זה תעשה לנס. והשם עשה לנס, וברוך השם כמה נזכיה. אשתו של רבי חנינא בן חכינאי. תראה איזה זכות. אבל גם בשורה טובה, צריכים לומר אותה בשלבים. שלב שלב. יוסף דאג לאחים שלו. אמר, אני אגיד להם אני יוסף, יקרה להם משהו. מה עשה? לאט לאט. אמר להם, תגידו לי, אתם אמרתם לי שיש לכם איזה אח, חס ושלום, שנפטר, נכון? הוא לא נפטר. אני אגיד לכם סוד, אני מכיר אותו. מה? זה בשורה טובה, יש פה איזה קצה חוט. מה, הוא עוד חי? הוא אומר, בטח שהוא חי. ולא רק שהוא חי, הוא עובד אצלי. הם היו בתדהמה. אנשים היו בתדהמה. הוא עובד אצלי כבר שנים, עובד טוב. איפה הוא? מה אתה מדבר? תראה לנו אותו. מה אני אקרא לו? אתם רוצים לפגוש אותו? תשמעו שלא יקרה משהו. תהיו בטוחים שאתם רוצים לפגוש אותו. אתם בטוחים שאתם רוצים לפגוש אותו? כן, בטח. צריך לקרוא בקול, אומר המדרש, יוסף! בקול, יוסף! צועק יוצא, יוסף! יוסף בן יעקב! בוא אצל האחים שלך. יוסף, נו, תהיה רציני, תבוא כבר, נו! אומר המדרש, מסתכלים, איפה יבוא? מסתכלים לפה, לפה, איפה, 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 איפה. יוסף, נו, מחכים לך, תפסיק, תבוא כבר. אז איפה הוא יבוא, לא? אמר לי, למה אתם מסתכלים לפה, לפה? למה אתם מסתכלים? אני יוסף אחיכם. איך שהם שמעו את זה? אומר הפסוק, ולא יאכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. אומר המדרש, פרחה נשמתם. פרחה נשמתם של האחים שלו. ואז, השם יחיה אותם. ואומר יוסף אליך, וגשו נא אליי, ויגשו. אני יוסף אחיכם. רבותיי הצדיקים האהובים, יוסף הצדיק עליו השלום, היה שיא הקדושה של העולם. מגיעים אצל אבא שלהם. אחרי שהוא שולח אותם בכבוד גדול, אל תרגזו בדרך, תעשו דרך טובה. מגיעים אצל אבא שלהם, גם אל תרגזו, אמר להם בדרך, אל תדברו דבר הלכה. אתם יודעים, הלכה זה מאוד חשוב. אבל כשדברים הלכות, זה קושיות, תשובות. ולפעמים בדרך, לא אמרתי, דרך צריך יישוב הדעת לדרך, הלכות צריכות יישוב הדעת, דברו דברים קלים כך, דברי אגדה קלים. הגיעו אצל יעקב אבינו, איזה בשורה טובה. הוא אומר, אבל איך נודיע לו את זה? נודיע לו שיוסף חי, שלא יקרה לו משהו חס ושלום. לא יבאה, לאט לאט צריך להודיע. הייתה שם הנכדה שלו, של יעקב, סרח, סרח בת אשר. ו... היא שמעה את זה, אמרה, אני יודע לסבא.
אני יודע לסבא שיוסף חי. איך תודיעי לו? אז תנו לי, אני יודע. אומר המדרש שהיה לה איזה כינור, היא הייתה ילדה נורא נורא צנועה. לפני שקרה המקרה הזה עם יוסף, הייתה כל יום עושה קצת ניגונים בכינור, בבית, לבד, בחדר שלה. שירי נשמה כאלה. עכשיו הפסיקה לנגן, 22 שנה. לא שייך לנגן, יעקב באבלות. מי נגן? כל השבטים היו בצער גדול מאוד. עכשיו התחילה לנגן. יעקב התפלל, מה? מי מנגן? הסרח חזרה לנגן? מי יכול לעשות עצמו לנגן? אבל ידע שהיא ילדה צדקת. לא רק מנגן, גם שרה. שרה שיר של שתי שורות. עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. מה אישה? עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. זה המדרש. וכי הוא מלך במצרים, יש לו שני בנים, מנשה ואפרים. עוד פעם, עוד יוסף חי, עוד יוסף. מה האישה הזאת? היא מדמיינת או שהיא מאחדת שככה יהיה? או ש... ניגש אליה, אומר הסרח, אני שומע נכון, יוסף חי, מלך במצרים, יש לו שני בנים. אבל בטח, מה שאתה שומע ככה זה, כמה התרגש, אמר יהי רצון, שלא תמותי לעולם ועד. תחיי לעולם ועד. לפעמים מאחלים עד 120. פעם הייתי בשיעור, לפני איזה 13-14 שנה, במושב שדה עוזיהו. אתם יודעים שדה עוזיהו? לא רחוק ליד אשדוד שם. יש שם טריפוליטאים יקרים כאלה. אז בעלת הבית הכינה איזו סעודה קטנה לציבור שם. וכנראה בעלה קצת שתה, היה שמח קצת. לא שתה מים, שתה דברים אחרים, יותר חשובים ממים. אמר לה פתאום בסוף הדרשה, קרא לה בשמה. אמר, שלא תמותי לעולם. ככה בירך אותה. אמרתי, זו ברכה גדולה, אבל מאיפה למד את זה? התברר לי שלמד את זה מיעקב אבינו. יעקב בירך את סרח, אמר לסרח, שלא, תמותי לעולם ועד, תחיה עד 120. אתם יודעים מה כתוב בילקוט שמעוני? 9 אנשים עלו לשמיים כשהם חיים. אחד מהם סרח בת אשר. ויש אומרים 10, יש אומרים 10 אנשים. ואמרו לו את זה לאט לאט, ושמח כל כך על הבשורה הטובה הזאת. זה רבותיי מראה לנו דבר חשוב. מה מראה לנו? כמה חשוב כל הזמן רבותיי להשתדל תמיד לדבר דברים טובים, דברים מועילים, דברים של שמחה. וכמה חשוב רבותיי הצדיקים לא למהר בשום דבר. אתם רואים רבותיי הצדיקים, השבטים הקדושים, חשבו שהכי נכון להרוג את יוסף, חשבו שהכי נכון בסוף למכור אותו. כל זה רבותיי מכוונה טובה, הם היו צדיקים השבטים. אבל לאור כל הנתונים חשבו שזה הדברים הנכונים. בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא האיר את עיניהם שהכי נכון להרבות שלום. למה רבותיי הצדיקים? אין לך דבר טוב בעולם כמו השלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כדי מחזיק ברכה אלא השלום. מכל דבר שאתה יכול לעשות שלום זה הכי טוב. אדם לפעמים רבותיי הצדיקים בתוך הבית, קצת האישה הרגיזה אותו. אנחנו לא מסתדרים, אנחנו בכלל לא סגנון שלנו, אנחנו בכלל לא אותה עדה, אנחנו לא בכלל לא זה. אולי כל אחד ילך את דרכו, אולי... יש איזה מצבים מסוימים קיצוניים שזו הברירה, אז עושים את זה. אבל כשאפשר להציל בית, צריכים להציל בית. כשאפשר לשמור על הקיים, צריכים לשמור על הקיים. שלמה המלך אמר פסוק רבותיי הצדיקים, אל תצא לריב מהר. פן, מה תעשה באחריתך? באכלים אותך רעך. אל תצא לריב מהר. אומר רבה, עטרת ראשנו, מריבה, אתה יודע רק איפה היא מתחילה. אתה לא יודע איפה היא נגמרת. שני דברים, אתה יודע איפה מתחילים, ואת איפה נגמרים. מריבות ושיפוצים. שיפוצים של הבית, אתה יודע איפה מתחילים, ואת איפה נגמרים. אתה לפעמים חושב, רק האישה אומרת לך שהצבע של הארונות מטבח לא בא לטוב בעיניים. רק אם אפשר להחליף, לא את הארונות מטבח, רק את הפורמייקה של הארונות מטבח, שייצא ורוד כזה, שדומה למשהו, לזה עציץ בין הדוכן. אז זה מחליף את הדלתות. אתה יודע מה, כבר הדלתות, היום יצא חומר יותר טוב ממה שזה הדלתות האלה.
אז במקום 3,000 שקל שחשבת, עלה לך 20,000, אבל זה כולל גם תארונות. וכשהוא מוציא שם תארונות, יש שם מתחת התחתית של זה, חשמל, זה הכל אכול שם, זה סיבית. מה סיבית? אני הזמנתי סנדוויץ' אחד, לא יודע, עבדו עליך, אתה אומר, אתה מוציא את זה, אבל חשמל, צנרת פה הכל חלודה. אתה גם מחליף, אתה תחליף צנרת. כמה זה יעלה לך? אתה יודע מה, בלי מע"מ 16,000 שקל, צלם לי ככה בכלל, 16,000 שקל, זה עולה 25,000, אבל אתה יודע מה, אתה כבר מחליף את הצנרת. הבעיה, החברה הזאת שבנתה, הצנרת של המטבח, מחוברת הצנרת של המקלחת. אז צריך גם שם לבדוק מה קורה. אבל שם זה להוציא את הריצוף, כי בסוף גמרת עם איזה 300,000 שקל. אז אתה חשבת איפה, מה יגע בסוף? אבל טוב, לפחות זה נשאר לך לברכה ברוך השם. אבל מחלוקת. אתה יודע איפה זה מזכיר, אתה יודע איפה זה נגמר. לך כמה זה חשוב רבותיי הצדיקים שהאדם תמיד איפה שהוא ירבה שלום, איפה שהוא ישמור על הרגיעה. לפעמים יש לך איזה אנשים קרובים אליך שאתה מרגיש, אתה יודע, שמע, הגיס הזה, אני מרגיש שהוא לא באמת אוהב אותי, הוא רק כאילו, לא משנה, אתה זורם איתו. הדוד הזה, לא יודע מה, הדוד הזה ממש זורם איתו. אתה יודע למה? כמה שיותר תבקש שלום, ככה דברים יסתדרו לך הכי טוב בעולם. וזו השמחה של השם יתברך. נאמר איזה מילה אחת, רבותיי הצדיקים האהובים, בהלכה. השבת הקדושה הזו, ברוך השם, אנחנו פוגשים את המצווה, את השמחה הגדולה של יוסף הצדיק במפגש עם יעקב אבינו עליו השלום, במפגש עם השבטים הקדושים. ושם נאמר רבותיי הצדיקים, שם המילה שלום, ומשם רבותיי השורש של הברכה, לא מצא הקדוש ברוך מחזיק, כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. ברכת כהנים רבותיי הצדיקים האהובים, יש בה 15 מילים. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, זה 8, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. זה סך הכל 15. אבא תכת ראשנו אומר בשיעור, יש לנו בכף היד 14 פרקים, נכון? בכל אצבע 3 פרקים, 4 אצבעות ו-12 פרקים, באגודה 2 פרקים, זה 14, עם זה 15. אומר אבא תכת ראשנו, כך תכף אני גם מאחי היקר האהובי רבי ישראל, השם ישמעו, שלום זה, שלום מה שלומך? זה כל ה... ברכת כהנים יש פה בכף היד. למה? יברך לך, לכן שלום. לכן לך שלום. פעם הייתי בבני ברק, באתי לקנות משהו, אמא באתי לרשום, אמרתי למוכר תודה רבה. אני לוחץ יד רק בשבתות. לא יודע מה המנהג הזה. אבל יכול לזכור, תקבל ברכה. שלום, אדם לחברו. לכן רבותיי, ככל שיהיה שלום זה מעלה. אז בגלל שזה הפרשה שלנו, נאמר כמה מילים שקשורות לזה בעזרת השם יתברך. מצווה של ברכת כהנים כתוב ברבנו הטור. כהן שמברך את עם ישראל, זוכה ומתברך בעצמו משמיים. יש פה שלוש מצוות עשה. כה תברכו את בני ישראל, כה תברכו. אמור להם, תאמר להם. שלוש, ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. מה זה ואני אברכם? אומר רבה עטרת ראשנו, יחשוב אחד, בשם חז"ל הקדושים, יחשוב אחד, תשמע, יש כהנים, כמו הכהנים שלנו של בן זכאי, צדיקים וחסידים, הברכות שלהם עד כיסא הכבוד. אבל יגיד אחד, אני השם יסלח על הכהן הזה, השכן שלי, שהוא כהן, איפה? אני לא על משהו, אני פי אלף יותר טוב ממנו. בכלל, מי זה הכהן הזה? בכלל מי זה בן אדם הזה? אני התפילה שלי כמו שצריך. הוא בכלל בא לביקס תודה רק בשבת בכלל. מה אני צריך את הברכות שלו? הברכות שלי יותר טובות משלו. מה אני צריך שהוא יברך אותי? אומר לנו הקדוש ברוך, אל תגיד ככה. אתה יודע למה? ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. מי שמברך זה הקדוש ברוך, הוא מברך אותנו. הכהנים אומרים את המילים של הברכה, ושמו את שמי על בני ישראל. אומר השם, ואני אברכם.
לכן דוגמה למשל, אם יש עכשיו איזה תלמיד חכם מופלג, מרן הרב עובדיה, נבוא אחד, תגיד, איזה כהן, איש טוב, אבל מה, הרב עובדיה צריך את הברכה שלו, הרב עובדיה יותר ממנו פי, אבל מה, הכוונה של זה רבותיי, שהשם רוצה שכולם יקבלו ברכה, אתה יודע למה? ואני אברכם, כי הברכה באה משמיים. עוד אומר רבה, עטרת את ראשנו, אומר גם רבנו עובדיה, יביא רבנו בחיי, ואני אברכם את הכהנים בעצמם. בגלל זה רבותיי החביבים האהובים, יש שני מנהגים לגבי ברכת כהנים. יש נוהגים שהכהנים מתחילים את המילה הראשונה יברך לך מעצמם. אתם מכירים את המנהג הזה? חלק מיוצאי תוניס ככה נוהגים. מה זה? שלכמה כהנים, יש כמה, חלק מיוצאי ג'רבה, מיוצאי תוניס, ככה נוהגים, שמברכים לברך את עמו ישראל באהבה, הציבור אומר אמן, ואז הוא יברך לך מעצמם, ואז הכל ממשיך, השם, החזר ממשיך, וישמריך. אבל יש נוהגים לא ככה. יש נוהגים שהכהן, שהחזן מתחיל מי, יברכך. למרות שהשולחן ערוך, הוא מביא את הדעה הראשונה, שנוהגים בהרבה מקומות שהכהנים מתחילים מעצמם יברכך. אבל הבן איש חי הקדוש כותב שיש כמה סיבות שיותר טוב שהחזן, הוא יקריא לכהנים. איך נוהגים פה? שהחזן מקריא? החזן מקריא. כך גם מנהג אצל אבא עטרת ראשנו. ככה בן איש חי כותב שהכי טוב, שהחזן יקריא גם את המילה יברכך. ולמה? אומר הבן איש חי כמה סיבות. סיבה ראשונה, כיוון, אומר הבן עובדיה את זה, דבר מתוק מדבש. למה אנחנו צריכים שהחזן יאמר לכהנים יברכך ויחזרו אחריו? הברכה, זה קל לומר אותה בעל פה. הכי טובים הכהנים היו מברכים עכשיו, גם יותר זריז, לברך את עמו ישראל באהבה, אמן. יגידו בעצם, יברך לך, אדוני ישמרך, הם בעצם, בלי חזן. יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שם שם לכם, שבת שלום. זהו, אז יברך לך, יברך לך, השם, למה? אומר רבנו עובדיה, אתה יודע למה? כי כשאומרים להם יברך לך, אז גם הכהנים בעצם מתברכים. כשהם מברכים, הם מברכים. אבל כשהחזן אומר להם יברך לך, אז גם הכהנים בעצמם הם בכלל זה יברך לך. אז זה דבר ראשון, שנכון לומר להם יברך לך. דבר שני, אומר הבן איש חי הקדוש, לפעמים יש מקומות שנזהרים בזה, אבל יש מקומות שאם לא ישימו לב, אפשר לפספס את האמן על הברכה. לברך את עמו ישראל באהבה, יברך לך. אם כהנים יתרגלו ישר, ולפעמים לא ייתנו זמן לענות אמן. לברך את עמו ישראל באהבה, יברך לך, אז חבל על האמן הזו. לכן, את עמו ישראל באהבה, הציבור עונה אמן, ואז החזן הוא מתחיל, יברך לך. זה הסיבה אחת. הסיבה הנוספת, רבותיי הצדיקים והאהובים, שיש בזה, למה להתחיל שהחזן יאמר יברך לך? מכיוון ש... אדם לא יכול לומר חצי פסוק כשיש בזה שם השם, אם אין בזה משמעות לבד. אדם רוצה לומר פסוק, להזכיר שם השם, צריך לומר או פסוק שלם, או אומר רבי בן ציון אבא שמעון, אפשר אפילו חצי פסוק, אבל שיש לזה משמעות. למה שכתוב באשרי שובתך, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים, גדול חסד. עכשיו, אחד אומר רק חצי פסוק. חנון לרחום אדוני. בסדר. כי זה חצי פסוק עם משמעות. חנון לרחום אדוני. אבל, הפסוק הראשון, יברך לך, אדוני וישמרך. אם תאמר רק השם וישמרך, אז אין פה משמעות מספיקה. חייב את המילה יברך לך. לכן אומר רבנו עובדיה, שגם אותם שנוהגים שהחזן מתחיל משם השם, הוא צריך בשקט לומר קודם כל את המילה יברך לך, כדי שיצא שמה יברך לך השם וישמרך. יש, לפעמים שיש כהן, אני ברכתי שהכל אותו.
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם אשר הכל נהיה בדברו. יש הרבה אנשים שואלים שאלה מאוד טובה. אומרים, תשמע, הכהן הזה, הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בתשובה שלמה, גם את הכהן וגם אותנו. אומר לך, השם ירחם, אפילו שבת, אני אומר לך בסוד, אני מסתפק אם הוא שומר או לא שומר. אבל בא בשבת לבית כנסת, טלית יפה, כיפה יפה, כזה לבנה, בת סטן כזה יפה, עם כפתור מכסף, מכובד כזה, זה מכירים את זה שם, יפה כזה, כתיפת חלת כזה, כיפה כזה. אז היה כתיפה ככה, כיפות כתיפת חלת כזה עם כפתור מכסף, עשירים ככה, קדמונים, בכותל המערבי היה כזה, משהו מכובד. אז לדוגמה למשל, הכהן הזה בא, הוא אומר לך, שמה, הוא עושה ברכת כהני. בא יחד, אומר לך, שמה, אני אקח את זה בסוד, אסור קטרק, במקרה הוא שכן שלי. הם לא שומרים שבת בכלל. השאלה, נכון, נגיד לו, שמה, אתה, אל תברך בו את הציבור, נלך תברך את האנשים, אני יודע, באיזה מקום. פה אין לך מה להתקרב לפה. או שנגיד, מה אכפת לנו? הוא כהן. יש לו מצווה לברך. שיבוא לברך. השולחן הערוך מדבר על השאלה הזאת. אומר השולחן הערוך דבר מאוד מאוד נפלא. לא משנה מה מצבו הרוחני של הכהן, מצווה שיברך, חוץ מכהן שעושה משהו שפוגע ישירות בכהונה. למשל, אם הכהן הזה, הקדוש ברוך יחזיר אותנו בתשובה שלמה, הוא לא שומר כמה מצוות, אז השם יחזיר אותו בתשובה. אבל לא בגלל זה נגיד לו, אל תעשי ברכת כהני. כי אם ברכת כהני זה מצווה מן התורה לכהן, זה כמו שלמשל אם נראה אדם שהשם יעזור, אתה יודע, בסוכות, נראה אדם שהשם יעזור לא מניח תפילין. עכשיו הגיע הסוכות, לא נגיד לו, אל תבנה סוכה. אתה לא מניח תפילין, גם אל תשב בסוכה. לא מה זה קשור זה. השם ירחם עלי, מצווה אחת לא עשיתי. בגלל זה גם מצוות אחרות אני לא אעשה. אדרבה, קדושת הסוכה תביא אותו לעוד מצוות. אחד לא עשה סוכה, לא נגיד לו, אז בפסח גם אל תאכל מצות. מה קשור זה? אם הפסדתי איזה מצווה, אני לא אפסיד מצווה אחרת. המצוות הן כולן קדושות. אם הרווחנו את כולם, הרווחנו את כולם. אם ראינו אחד שהתפססו לו כמה מצוות, לפחות מצוות אחרות, כן נזכה אותו. הבן אדם הזה, השם ירחם עלינו, הוא עוד לא שומר שבת. אבל הוא בא לעשות ברכת כהני. יש עליו מצוות עשה מן התורה. לברך ברכת כהנים. אומר שולחן ערוך, לא משנה מה מצבו הרוחני, מצווה לאפשר לו לעשות ברכת כהנים. אבל, אם הוא פוגע בדין כהונה, מה זאת אומרת? למשל, התורה ציוותה שכהן לא יישא גרושה. והוא נשא גרושה. אומר שולחן ערוך, כל זמן שהוא נשוי לגרושה ההיא, לא יעשה ברכת כהני, וגם לא מעלים אותו בתור כהן. מותר לו זו התורה, שלישי, רביעי. יעמוד רביעי, רבי פרוספר, כהן. אף על פי שהוא כהן, לא, לא כהן. מה לא כהן? לא כהן. למה ככה? כי הוא לא כהן. אשר כהן, הוא הולך נגד הכהונה. אבל ביום שהתנתק ממנה, אז התשובה שלה, מה זה? חוזר להיות כהן, כי זה לא פגם שפסל אותו מהכהונה, זה עשה אותו בהשעיה. יודעים מה זה השעיה? פעם המזגנים, היה להם השעיה. אם חיבית אותו, לוקח 5 דקות עד שהוא נדלק. רק מהבב לך ככה, מעצבן אותך ככה, שיהיה לך חם, עשית את זה. זה איך הכהן הזה בהשעיה מהכהונה, עד שיחזור. חס ושלום, לא על אף אחד מעם ישראל. לא תבוא תקלה לעולם על ידי שום יהודי. חס ושלום, כתוב בגמרא הקדושה, כהן שהרג את הנפש. לא יישא את כפיו. כמובן, לא רק כהנים ששירתו בצבא והרגו את הגויים, את הערבים הרשעים, את המחבלים הרשעים שהם הרגו, ודאי זה מצווה ענקית. תוספת ברכת כהנים מגיעה להם, שהרגו את המחבלים הרשעים האלה. אבל חס ושלום, כהן שהרג איזה אדם, לא הולכם בשוגג, כגון לא הולכם עשה איזה רוורס, לא שם לב, יש שם איזה מישהו, כאילו איזה מכה של מישהו. זו שאלה גדולה בהלך, אם יכול לשאת כפיו או לא. למה? הנביא ישעיהו, כשהוכיח את העם,
בהפטרה שלפני הצום של חודש אב, חזון ישעיה בן אמוץ. שם כתוב, בפריסכם כפיכם, עלים עיניי מכם, גם כי תרבו תפילה אינני שומע, ידיכם דמים מלאו. בפריסכם כפיכם, זה כמו ברכת כהנים, עלים עיניי מכם, למה? ידיכם דמים מלאו. אז מכאן אמרו בגמרא הקדושה, כהן שהרג את הנפש לא יישא את כפיו. עכשיו דנו בזה הפוסקים, אם כהן הרג את הנפש אבל עשה תשובה שלמה על זה, יש לא עליכם בהריגה, לא על אף אחד מעם ישראל, שלושה מצבים. יש לא עליכם אדם שהורג נפש במזיד, יש אדם שהרג נפש בשוגג אבל ברשלנות, יש אחד הרג נפש בשוגג לא ברשלנות, זה ארבע מצבים. יש אחד שהרג מישהו באונס, אונס זה הכי קל, זה יותר קל משוגג. שוגג, התורה אמרה מה זה שוגג, למשל אדם חוטב עצים ביער עם גרזן, התנתק לו החתיכה של הברזל מהידית, נפלה על מישהו שהיה באזור, ארגר, זה נקרא שוגג. הוא היה הולך לגלות לעיר מקלט. אבל יש אחד יותר קל המצב שלו משוגג, אונס. מה זה אונס? אומרת הגמרא, הוא מצא את רעהו פרט לממציא את עצמו. אם אדם, דוגמה למשל, זרק איזה אבן, הוא עכשיו עובד באתר בנייה, ושאף אחד לא יכנס לשם, זורקים אבנים, אף אחד לא באזור, זורקים אבנים כבדות. לפני שהוא זורק את האבן, הוא מסתכל שאין שם שום בן אדם. הוא מסתכל, אין בן אדם. זרק את האבן, אחרי שהוא זרק את האבן, מישהו יצא לו מהבניין. השם ירחם, בדיוק עזב וחטף את האבן הזו. זה יותר קל משוגג, זה נקרא אונס. כאילו, לא היה לו שום דרך למנוע את זה. עוד שוגג, תגיד, היה צריך יותר זהירות, לבדוק שהברזל תפוס חזק בידית, לאחוז טוב את הגרזן. אבל זה אנוס לגמרי, כשהוא זרק את האבן. וזה מקום שלא אמורים להיות שם אנשים. אז כל אלה נתונים. אז זה אנוס לגמרי. אנוס אפילו גלות לעיר מקלט לא היה גולה. לעיר מקלט. אלא מה היה נשאר שם? היה נשאר שם רבותי הצדיקים. עכשיו הבן אדם הזה מסכן לא עליכם, הרג זה נפש בשוגגת. אז הוא מסכן לא עליכם, לא אף אחד מעם ישראל, בא תקלה על ידו. מה הוא צריך לעשות? אם עשה תשובה שלמה על זה, מצד ההלכה, להלכה למעשה יכול לשאת את כפיו. בפרט שזה היה, בפרט אם זה היה בשוגג, יכול לשאת את כפיו. יש אומרים שאפילו לא, אם יעשה תשובה שלמה על זה, יכול לשאת את כפיו. בפרט בדורות האלו, כדי לקרב את אותם האנשים שזרקו ושבו בתשובה שלמה, אז יש פוסקים שהתירו את זה. כל שכן וכל שכן אם זה היה בשוגג, על אחת כמה וכמה. רק שאשרי האדם הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם תמיד ייזהר, שחס ושלום לא תבוא, שום תקלה על ידו. כהנים רבותי הצדיקים האהובים, צריכים כל פעם לפני ברכת כהנים, לעשות נטילת ידיים. יש מצווה כזאת גדולה שיעשו נטילת ידיים. המנהג, כתבו הפוסקים האחרונים, המנהג שהלוי, אם יש שם לוויים, יש כאלה נוהגים, שהלוי עושה את הנטילת ידיים לכהנים. יש נוהגים לוויים ויש נוהגים בכורים, אדם שהוא בכור. עכשיו אם לא, הכהן איתו לידיים לבד, יודע איתו לידיים לבד. אבל אם הוא רוצה, יש לפעמים לוי שרוצה איתו לידיים לכהן. למה? כתוב בתורה הקדושה, השם ציווה את הלוויים וקידשתו, תכבד את הכהן. אז יש אומרים שבזה שהוא נוטל ידיים לכהן, הוא מכבד בזה את הכהן הרי. אז יש לוויים שנהגו שהם עושים נטילה לכהן, ויש נהגו שהבכורים הם עושים נטילה לכהן. יש נהגו שהלוויים עושים נטילה לכהן, ויש נהגים שהבכורים הם עושים נטילה. יש שאלה מעניינת בכף החיים, הוא שואל, מה הדין אם יש שם לוי, תלמיד חכם גדול, והוא לוי. יש שם כהן, איש יקר מאוד, אבל לא תלמיד חכם. עכשיו,
כהונה זה מעלה גדולה, אבל תלמיד חכם זה יותר מכהן. השאלה אם נכון שהכהן ייטול ידיים, שהלוי ייטול ידיים לכהן, אף על פי שהלוי הוא תלמיד חכם והכהן לא תלמיד חכם, או שנכון שלא. סתם ככה באלמן, בעולם באופן כללי, אין בעיה שתלמיד חכם יכבד, אם ירצה מעצמו לכבד איש רגיל, טוב שיכבד אותו, איש רגיל. כשתלמיד חכם מכבד כהן מצד הכהונה שבו, והכהן הוא לא תלמיד חכם, אז הגמרא אומרת שזה קצת בעיה מסוימת. למה? אסור שאנשים יחשבו שהכהונה זה יותר מהתורה. תלמיד חכם יותר מכהן, ולא להפך. ואם התלמיד חכם אז יהיה ענוותן, יגיד לו מה פתאום, מה פתאום. נכון, אז מה, הוא כהן יותר חשוב מכולם. אומרת הגמרא, זה אסור. על זה הגמרא אומרת, כל תלמיד חכם שכהן מברך לפניו, חס ושלום, זה מסוכן. למה? כיוון שכהן לא תלמיד חכם. מדין כהונה. כי כאילו, זה מראה לאנשים, כאילו כמה שתלמיד חכם הזה השקיע כל השנים בתורה והכל, זה שהוא כהן יותר ממנו. וזה לא נכון. התלמיד חכם יותר מהכהן. ולמה רבותיי? כי כהונה אומנם זה מעלה גדולה, אבל זה מעלה שבאה בלי עבודה, בלי עמל. צריך רק תנאי אחד להיות כהן, שאבא שלך כהן. ואם אבא שלך לא כהן, אפילו תהיה אומרת הגמרא, דוד המלך, עליו השם, אתה לא כהן. מה זה? אבא הרב יורם, מרן הרב עובדיה, בבא סאלי, אנשים גדולים, הם לא כהנים. אתה רואה אחד, השם יחזיר אותנו בתשובה, מה הוא עובד? מחלק ידיעות אחרונות. הוא כהן, אז הוא כהן. זה, כי כהן זה מעלה גדולה, אבל זה מעלה שהיא לא תלויה ספציפית באדם, רק בזכות זה שהוא בן של כהן. לכן, אז לכן תלמיד חכם זה המעלה שיותר מכהן. אומר כף החיים להלכה למעשה, שב ואל תעשה עדיף. ואז מה יעשה רבותיי? תלמיד חכם, אם התלמיד חכם הזה הוא לוי, הלוי תלמיד חכם, לא, יותר טוב שלא יטול ידיים לכהן. זכינו, יש פה איתנו הרב הצדיק המתוק, הרב גלזר, כבוד הרב גלזר, איזה, תזכרו לרב הייתי נגיע, מענבה שבו לא רוצה שגם את השיעור באמצע, ורבותיי הצדיקים ברשותכם, עכשיו שנצא, לא נקום שלא יהיה ביטול תורה, עכשיו דברים של הרב גלזר נפלאים כל כך, דברים שהוא אומר, הצדיק הזה, כבוד הרב גלזר, הצדיק, ברוך הבא, איזה זכות גדולה. אני רק רוצה לומר לציבור הקדוש. אני רק רוצה לומר לציבור הקדוש, שאם הייתי יודע שנזכה לראות הרב גלזר היקר, אז מה הייתי עושה? יש לי שיעור ברחובות. הייתי דוחה את השיעור ליום אחר, אומר לי יום אחר השיעור, רק שנזכה לשמוע מדברותיו הקדושות. אבל אשר לכם שאתם זוכים להישאר פה לשמוע דברותיו הקדושות. אני לא ראיתי את הרב גלזר, הצדיק, זה 30 יום. ועוד כמה צדיקים פה שלא ראיתי מזה 30 יום, אז ברשותכם אני אברך שהחיינו, כי כתוב בשולחן ערוך מי שלא ראה חברו 30 יום, שמח הרבה בראייתו יברך שלכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיע מהזמן הזה. וגם רבותיי הצדיקים, אני רוצה לומר לכם, הספר של הרב שחיבר בן פורת יוסף, השאלות והתשובות, דברים כאלה נפלאים, כאלה קדושים, כאלה תיאורים, הקדוש ברוך הוא ישמח אותו, דורי דורות ישרים ומבורכים. עכשיו מה שדיברנו על הקדמה, מה שדיברנו עכשיו בברכת כהנים, זה הקדמה לשיעור של הרב גלזר. אז יהיה רצון, כל ברכת כהנים יתקיים בכם, כל עם ישראל, כולם אמן כן יהיה רצון.